כשאנחנו מגיעים לשאלות העמוקות של תפיסת השפה של הרמב"ם, אנחנו באמת תיארנו מה שנקרא את הדוקטרינה של שלילת התארים. יש לה שני פירושים מבין פרשני הרמב"ם, שונים אחד מאוד אחד מהשני, עם השלכות מרחיקות לכת מבחינת האופן שבו אנחנו מבינים את תורת הרמב"ם. כמו שאמרנו, הרמב"ם אמר, בסופו של דבר צריכים להבין את הגבולות של השפה, צריך להגיע לשתיקה. ולשתיקה הזאת, כמו כל שתיקה, שתיקות זה דבר מורכב, יש שני פירושים מאוד שונים. אחד זה הפירוש הספקני, שאומר את הדבר הבא. כל מה שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים דרך השפה. המחשבה שלנו היא מחשבה בשפה. אתה יכול להגיד, אגב, חלק מההתפתחות של הלשון, זה ההתפתחות של כישורי המחשבה שלנו. אדם שאין לו שפה עשירה, גם הדברים שהוא יודע על העולם הם מוגבלים. יש שפות מתמטיות, השפה היא בעצם המדיום שבאמצעותו אנחנו יודעים משהו על העולם. כל ההכרה שלנו היא בעצם לשונית. ולכן, כשאנחנו שוללים את השפה הדתית, בעצם אנחנו שוללים את אפשרות ההכרה של האל עצמו. אנחנו ספקנים ביחס לאל. אנחנו אפילו לא יכולים להגיד שהוא קיים. מה שיש לנו זה כל מה שהוא לא, אבל אין לנו שום דבר חיובי, ממשי להגיד עליו, בגלל שהשפה היא מוגבלת. ולכן, בעצם, יש פה אמירה מאוד עמוקה. אנחנו מנסים בחיינו להגיע לפסגת היכולת האנושית, וזה ידיעת האל, והרמב"ם בהקשרים אחרים אומרים, ההישג האנושי הכי גדול זה ידיעת האל. וכשאנחנו מנסים לדעת אותו יותר ויותר, אנחנו מבינים שלא נוכל לדעת אותו. זה מצב ספקני. ומה שאנחנו עושים אז אנחנו חוזרים אל העולם. אל תארי הפעולה. דהיינו, השפה הדתית מכוונת אותנו מהאל אל הפעולה בעולם. אחרי הכל, הפרויקט הפילוסופי עצמו, היות והוא מתנהל רק בשפה, מכיר בגבולות שלו, והאדם הדתי, חוץ מלשתוק, בעצם מה שנשאר לו לעשות זה לפעול בעולם כמו האל, תארי הפעולה. אגב, מורה הנבוכים, בחלק האחרון שלו, בפרק האחרון של מורה נבוכים, הוא נגמר בפנייה של הפילוסוף חזרה אל העולם, בשיבה של הפילוסוף אל העולם. מה שנשאר לו, כל הידע, כל תהליך הידע, זה הכרה במגבלות הידע, וממילא בזה שאחרי הכל השלמות האנושית היא הפעולה בעולם, חסד, צדקה ומשפט, כמו שהאל פועל בעולם, חסד, צדקה ומשפט. דהיינו שבתפיסה הזאת, אין פה רק שאלה על מטאפיזית, על השפה, על ידיעת האל, יש גם, היא מכתיבה את האוריינטציה של האדם השלם, או האדם שמנסה להגיע לאיזושהי שלמות בעולם. היא אומרת לו את הדבר הבא. אתה הפילוסוף שאמור להגיע לפסגת היכולת האנושית. אצל הרמב"ם זה פסגת אהבת האל, שעוד נעסוק בזה. לידיעה של האל. כשאתה תעשה את כל המאמץ הזה, ותבין שהמאמץ הזה אין לו מדיום אחר להתנהל בו, אלא השפה. ותבין שהאל הוא נשגב עד כדי כך שהשפה לא חלה עליו. מה שיקרה לך, אתה תחזור אל העולם, ותפעל בו. כי זה מה שנשאר לאדם לעשות. לחכות את אופן הפעולה של האל בעולם. דהיינו, אם נרצה, להיות במרחב של תארי הפעולה. ויש עמדה מאוד עמוקה במורה נבוכים, שהיא קשורה
לקריאה הספקנית של תורת התארים השלילית, שאומרת שיהודו הסופי של האדם היא הפעולה בעולם. אגב, זה עומד נגד תפיסה אחרת שנעסוק בה. וזה שאומרת, הפילוסוף, זה שיודע וזה שמכיר, בסופו של דבר מתרחק מן ההוויה האנושית, היומיומית, אל פסגות של הכרה טהורה. אומרת לנו, אם לוקחים את תורת התארים השלילית ברצינות בקריאה הספקנית שלנו, אומרת, זה חסר פשר, כי כשהוא ינסה להגיע לאותו מקום, הוא יבין שהוא צריך לשוב אל החיים ואל המציאות הקונקרטית האנושית, אל הפעילות המוסרית פוליטית של האדם בעולמו. אגב, זה קצת מזכיר לנו בהקשר אחר, דבר שעסקנו בו בשיעורים קודמים, משל המערה, רבי שמעון בן יוחאי במערה, החזרה אל העולם, זה גרסה פילוסופית של בעיית היחס בין הפילוסוף למציאות. בעיה, אגב, שנמצאת כבר בכתבי אריסטו, בספר האתיקה של אריסטו, האם השלמות האנושית היא השלמות של הפעולה המושכלת בתוך העולם, או שהשלמות האנושית היא בעצם יציאה החוצה מן העולם רווי סבל ומהומה אל איזו פסגה של ידיעה טהורה וכו' וכו'. אז כך שכשאנחנו אומרים בעיית השפה הדתית, בקריאה הספקנית שלה יש לה משמעות על כל האוריינטציה של האדם אל ההוויה. אגב, החוקר, אנחנו הרי, כל מה שאנחנו אומרים בשיעור הזה באיזשהו מובן, הוא תוצר של פרשנות המורה נבוכים, של לימוד, של מחקר. החוקר, אחד מהחוקרים החשובים של מורה הנבוכים, שלמה פינס, שאגב גם תרגם, אם מדברים על מסורת תרגומי המורה נבוכים, תרגם את מורה הנבוכים לאנגלית, תרגום קלאסי של מורה הנבוכים. שלמה פינס אומר, מה זה סודו של מורה הנבוכים? מה באמת הסוד של מורה הנבוכים? הסוד של מורה הנבוכים זה שלילת השפה, והספקנות שמתלווה לשלילת השפה הזאת. הסוד של מורה נבוכים זה המגבלות של הפילוסופיה, שהן בעצם מכוונות את האדם חזרה אל העולם, אל הדבר המשמעותי היחיד שהוא יכול לעשות זה לפעול בעולמו באופן של חסד, צדקה ומשפט. כך קורא שלמה פינס לא רק את תורת השפה הדתית של הרמב"ם, אלא את כל הפרויקט של מורה נבוכים. שבעצם הוא פרויקט ביקורתי על אפשרות ההשגה הפילוסופית. יש עמדה אחרת, זאת העמדה השנייה, שנקרא לה עמדה המיסטית של מורה הנבוכים, שנגזרת מתודעת השפה, והיא אומרת את הדבר הבא. עמדה מאוד מעניינת, אגב, שיכול להיות שמי שדגל בה היה בנו של הרמב"ם, דבר שלא הזכרנו בביוגרפיה של הרמב"ם. הרמב"ם היה לו בן אחד, אברהם, רבי אברהם. רבי אברהם היה בנו היחיד של הרמב"ם, הרמב"ם גם נישא בגיל מאוחר יחסית. והבן הזה שהחליף, ירש את אביו במנהיגות הקהילה היהודית במצרים, היה בעל נטיות מיסטיות עמוקות, היה קשור במעגלים סופיים. התנועה הסופית זה תנועה של מיסטיקה בעולם האסלאמי. מי שקורא את החיבורים שלו, יש לו ספר חשוב, המספיק לעובדי השם, חיבורים אחרים, רואה את ההשפעות הסופיות על אברהם בן הרמב"ם. ייתכן שהוא גם קרא את הטקסטים של אביו בכיוון הזה. באמת יש קריאה מיסטית שהיא אומרת את הדבר הבא. היא אומרת, יש לנו אפשרות להכרה לא לשונית של דברים בעולם. מין הכרה אינטואיטיבית שאי אפשר לנסח אותה בשפה. אני אביא דוגמה בנאלית וטריוויאלית. אתה יכול להגיד, אני יכול לזהות את ההבדל בין מיץ תפוזים למיץ אשכוליות. אגב, אם ייתנו לי כוס בחדר מאוד חשוך, אני רק מהטעם מוכן להגיד, זה מיץ תפוזים. עכשיו אני יכול להגיד, רגע, אתה יכול לתאר לי בדיוק איך תואם מיץ תפוזים? יש כאלה אפילו שיוכלו לתאר.
להבחין בין מיץ תפוזים טבעי למיץ תפוזים שהוסיפו לו איזה קמצוץ של משהו משמר. אתה יכול לתאר את זה? לא. אני תואם את זה. יש לי ידע ישיר על-לשוני של דברים בעולם. לא כל הידיעות מתווכות דרך השפה. מהי שלילת התארים הלשוני בשפה הדתית? שלילת התארים היא מדיום שמאפשר בעצם להגיע לדרגה של הכרה תאורה אינטואיטיבית על לשונית, שהיא נוקטה ההכרה הזאת מהשיגים של המרחב המקביל של השפה. אגב, זה רעיון בתולדות המיסטיקה שהוא נמצא. יש לו פה ייחוד, כי להגיע לתחום ההכרה הזאת, אני לא עושה את זה באמצעים אקסטטיים של טכניקות מיסטיות שידועות בתולדות הדת, וגם אגב בתולדות המיסטיקה היהודית. למשל של ריקוד חוזר ונשנה, של תנועה, של הגיה של מילים, להגיע לאוטומציה, שמאפשרת לתודעה להגיע לאיזה שהן הכרות לא מוגבלות. לא זאת הדרך המיסטית של תורת התארים השלילית, אלא יש לי פה שלילה באמצעים רציונליים, באמצעים טיעוניים של מבנים לשוניים, שמאפשרים לי הכרה בלתי אמצעית טהורה של האל, שהיא על-לשונית, שהיא מתבצעת בתחום ובמרחב השתיקה. יש לנו אגב כמו שאנחנו אומרים, מורה נבוכים הוא טקסט אזוטרי, שניתן למשמעויות ולפירושים שונים מאוד. גם תורת התארים השלילית ניתנת לשני פירושים מאוד שונים. הפירוש הספקני מצד אחד, והפירוש המיסטי מהצד השני. אגב, מבחינה פילוסופית, ההבדל העמוק ביניהם הוא בשאלה האם יש לנו הכרות, יש לנו איזה ידע על המציאות, שהוא מעבר לשפה, מעבר למבנים הלשוניים. וכמובן, אגב, שתי הקריאות האלה, חוץ מזה שהן שתי קריאות מקומיות, משמעותיות, מאוד שונות, של תורת השפה של הרמב"ם, הן גם מייצרות אוריינטציה דתית מאוד שונה אחת מהשנייה. כי בקריאה הספקנית אתה חוזר אל העולם. בקריאה המיסטית יכול להיות שתחזור אל העולם מכל מיני סיבות אחרות. ביקורת השפה לא מביאה אותך לעולם, היא מביאה אותך לרגע ישיר, לא מתווך, מיידי, של הכרה דתית טהורה, שהיא כבר השתחררה מהמגבלות של השפה. ואגב, רעיון, כמו שאני אומר, נמצא ומצוי בתולדות המיסטיקה במזרח, בכל מיני הקשרים אחרים, גם מיסטיקה מוסלמית, שייתכן, ויש אגב סיבות לא טריוויאליות, לטעון שיש יסוד כזה במורה הנבוכים. אז אנחנו, מה שעשינו בשלב הזה של הדיון שלנו ברמב"ם, זה למצות את המשמעויות העמוקות של המפנה בתפיסת האלילות של הרמב"ם, של האופן שבו המפנה הזה מחייב אותו להתמודד עם בעיית השפה הדתית, ובעצם ניתחנו אולי את אחת התורות הרדיקליות ביותר, שנמצאות בהגות היהודית בכללה, ומימי הביניים, וזה תורת התארים השלילית, שהיא בעצם טוענת שהשפה כמדיום הוא מוגבל ביחס לתודעה הדתית, מובילה לשתיקה, ובאמת לשתיקה הזאת הצענו שני פירושים מאוד שונים, אגב, של הקורא הזהיר במורה נבוכים רואה שלשניהם אולי יש איזו נקודת עגינה עמוקה מאוד בתוך החיבור המורכב והאזוטרי הזה.